אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן אורי, והיום בסרטון אנחנו הולכים לעשות את פתיחת התיבות הכי גדולה בעולם. חברים, אני השקעתי על הסרטון הזה ים בשעות, אז בבקשה, אני מתכוון לכם, תפרגנו בלייק ובסאב, זה עוזר לי ברמות. התחלנו. בוא נעבור כאילו לפרופס, זה כאילו קטן אחי, להתכונן וואו. ג'ט אחי, כן, מי ששואל למה אחי אני כזה קצת גביעים כאן, זה לא משתמש הרגיל שלי. אחי, אבל חרשתי עליו. סיימתי את הברול פס. אני נשמור את האגדי. יואו, איך אני מתרגש. שתבינו, אני השקעתי על הסרטון הזה מלא זמן, אתם לא מבינים אפילו כמה. יש רק את זה, מדהים, וואו. אחי, עכשיו אין כאן משהו, נכון? אתם מאלצים אותי. אגדי ראשון לסרטון. היידה. נפתח אותו. לא! טוב, צ'אט אחי, אבל זה לא כל כך היה לי אכפת, כי יש לנו איזה חרשן אני, יואו. אחי, יש לנו ליטרלי את כל הברול פס לפתוח. אתם מוכנים? רגע, שרק תבין אותי, עשיתי את כל הקווסטים. אין לי עוד קווסטים, רק קווסטים של ברול פס פלוס. ואני לא קונה כי זה לא אמיתי. אין מה לקנות, אני גם אומר לכם, אל תקנו דברים במשחקים. זה לא עוזר לכם בשום דבר. אני קניתי פעם אחת כדי להרגיש את החוויה, היה כיף. עכשיו גיליתי שהם העלו את המחירים לכמה? 35 שקל. לברול פס. על שווה אחי. נראה לי שדי שווה אחי, אחרי כל השינויים שעשו לו. נראה לי שאנחנו היום בסרטון אחי גם מקבלים אחי את פירס. הדמות החדשה. מעניין כמה אגדי היום ביצלנו. בינתיים פתחנו רק אגדי אחד. אדיר. ואנחנו מקבלים אחי את פירס. לא יצאנו כאן כלום. תן אולטרה. אם יצא לי כאן אולטרה, כולם כאן חייבים להירשם לערוץ. איי. אם יצא לי כאן אגדי, אתם חייבים להירשם לערוץ. לא. בואו ננסה לתת אדיט. אחי, אדיט מטורף. אם יצא לי כאן אגדי. אני רוצה את זה. אם יוצא לי כאן אולטרה אגדי, כולכם חייבים להירשם לערוץ. אוקיי, זה מיוחד. אדיר. אוקיי, תירשמו לערוץ. מדהים! חבר'ה, תירשמו לערוץ. לא. כמעט, אחי, כמעט. בוא נפתח 2 ברצף. 1 ו2. אז אין כבר את השיטה הזאת, בוא נראה. עכשיו אחי יש לי אותה יופי. אדיר, אם יוצא לי כאן אגדי, אם יוצא לי כאן יותר מאגדי, אתם חייבים להירשם. מדהים. בבקשה. לא. אוקיי, בל. ועוד כוכב. אדיר. טוב. אז ככה, אנחנו רק ב-40. יש לי עוד 20 לבלים לפתוח. אחי, אני חייב אולטרה. אני תמיד מוציא מדהים. תן לפחות אחי אגדי. לא, למה נדיר במיוחד? אחי, זה לא מה שאני רוצה. אחי. אחי, לא עוד אגדי, אחי, אבל אני אשמור אותו. אני שומר. אתם יודעים, לא רוצה לשמור אותו. היית צריך נראה לי לשמור.
אחי, אנחנו מתקרבים לסוף צ'אט. לא. לא בא לי. אוי, תקלה טכנית. יופי, חזר. מגה טבע. לא יוצא כאן כלום כי זה 9. תלמדו אחי, אם יוצא לכם 9, זה כאן שיוצא לכם משהו, זה כלום. כוכב אחרון לסרטון. אדיר. בבקשה. בבקשה. לא! אתם יודעים מה? חבר'ה, אני באתי אחרי לעשות תוכן. ותוכן זה אומר לקנות את פירס. לא אכפת לי גם היהלומים עם זה. נראה 14,000. אחי, אז אם אחי כבר יש לי אותו. זה סקינים. מה קיבלתי? סופר. לא קיבלתי הרבה דברים. זה סקינים טובים. אחי, אני רוצה לבדוק את זה רגע. נראה לי שקיבלתי כאן אחרי זה סקין מיתיק, מבטיח. למה אחי, כי הסקינים האלה אחי נראים די מטורפים. אפיק. מה? הייתי בטוח שקיבלתי כאן אחרי זה סקין מטורף. חברים. אחי, למי אחרי זה אני רוצה לקנות? לא, בוא נשדרג קצת. לא בא לי לקנות אחרי סקינים. רמת כוח. אוקיי. מינה, קיבלת. דינמייק גם אתה אחי. סופיה, מה? איך נגמר לי כזה מהר? זה הפאורפוינטס. חכו רגע אחי. אני קיבלתי מפתח, אם אני לא טועה, נכון? כך שאני יכול אחרי זה לקנות ממנו. שווה לי? לא, בא לי את הבלינק. אבל, טובה לבלינק. בא נקנה אחי סקין מטורף. בחנות. לא אחי, למה אתה ככה? אוי. אחי, לא נשאר לי כסף. אחי, אני רואה אחי, אני קונה אחי. הוא נראה מטורף האמת היא. יואו אחי. יואו. אפיקים. נשאר לי עוד מקסימום אחרי זה נשאר. אוקיי אחי, נשאר לי בדיוק. אחי, רגע, זה סקין אחרי זה, אני קונה. וואו. התלבטות מאוד מאוד קשה. אגב, קניתי את הברול פאס של זה. מה אני רוצה? אורי, תחשוב. איזה החלטה קשה. כמה סקינים, וואו. הוא נראה מטורף, אחי, אבל בא לי דווקא אותם. תן, אחי. היידה, חברים. אחי סקין, אחי, בין מטורפים. איפה סרט? הנה הוא. אותו ניסים, אבל הוא אחלה סקין. אחי סקין די מטורף. וואו. טוב, אוקיי, חברים. אם נהנתם מהסרטון, אני אשמח שתפרגנו בסאב, לייק, וגם כנסו לערוץ וואטסאפ, הברקוד שכאן על המסך, תשחקו אותו וכנסו לערוץ, מעדכן שם מלא. אני הייתי אורי, אתם הייתם אתם. תרשמו לערוץ, הלאה זאת ועוד. יאללה ביי.